חברך ואומר לך מי אתה. חברי הוא משה התשבי. אם כך, אתה הוא ארז. נכון? ושוב, ערב טוב לכם, מקריינית הרצף שלכם. רבים שואלים אותי, מהי התכונה שהופכת סתם מישהי לקריינית רצף? מניסיוני אני יכולה לספר שקריינית רצף חייבת להיות משכילה מאוד, ואפילו קצת אינטליגנטית. המבחן שאני עברתי היה מאוד קשה. מרוב התרגשות אפילו שכחתי מי היה בן גוריון. מזל שהבוחן היה נחמד, ביקש ממני להישאר אחרי שנגמרה הבחינה, והסביר לי. עד היום הוא מסביר לי דברים לפעמים. בתחילה, החדשות. ערב טוב, חדשות העולם הערב. אתר נופש וקיץ חדש נחנך היום בקריות, מדובר בפארק הברום. חוף רחצה ליד מפעלי הברום. במועצת הנופש מקווים שהפארק החדש יביא לארץ אלפי תיירים, ובמיוחד כאלה המבקשים להיקבר בארץ הקודש. גם מחאות בקרב תלמידי תיכון שפתרו לטענתם נכונה את השאלה במבחני הבגרות העוסקת ברכבת היוצאת מתל אביב ומגיעה לחיפה, לטענת תלמידים בשעה 11:15. משרד החינוך טוען כי הרכבת מגיעה בשעה 11:05. כתבנו חקר את המחלוקת, והנה דיווחו. אם כן, זוהי הרכבת השנויה במחלוקת. נהג הקטר, שמו משה, שלום לך משה. שלום וברכה. משה, כיצד אתה מסביר שלכל התלמידים התשובה יצאה 11:15, ואילו משרד החינוך טוען שאתה הגעת 10 דקות מוקדם יותר? זה כיוון שאני עושה קיצור דרך החולות של זיכרון. אבל כמדומני שדרך חולות זיכרון אין פסים בכלל. זו דעה קדומה פה בקשר לפסים, לא בכל מקום חייבים פסים. מה זאת אומרת, כיצד אתה יורד מהפסים? כיצד אני יורד מהפסים? ככה. ככה אני יורד מהפסים. אהה. תקנה חדשה נכנסה היום לתוקף, ולפי החייב כל נהג מונית בנסיעה בתוך העיר לשעשע את הנוסע בבדיחות משעשעות. לדון בתקנה האידיוטית זימנו לאולפן את אלברט נהג מונית. שלום לך אלברט. שמעת את הבדיחה הזאת על שני גרוזינים ויוונים? לא, הבדיחות הדתיות אסור לנו לשדר, אנחנו בשידור. אז שמעת את הבדיחה הזאת על הבחורה שבאה באמצע הלילה? לא, בדיחות גסות, על מה אתה מדבר עכשיו? יש לי משהו בשבילך, רבי! לא, רבי זה דתיים, בשום אופן לא דתיים. תגיד לי, אתה רוצה לסבך אותי עם החוק, אתה לא נותן לי לעבוד, רד עכשיו מפה מהמונית שלי. רד מהמונית, אני לא מוכן להמשיך לנסוע כך. לא מוכן להמשיך לנסוע כך. עד שאתה יורד... אני אתלונן עליך, בפני הממונים עליך, זה לא ייתכן שבאמצע נסיעה אתה תוריד נוסע. זה לא ייתכן. לך. חוצפה שכזו. עד כאן החדשות. Refresh yourself with sweet, tart Ocean Spray Pink Grapefruit Juice Cocktail. Refreshing pink, refreshing pink, pink. Ocean Spray Pink. Refreshing Ocean Spray Pink Grapefruit Juice Cocktail. Ocean Spray Pink. ערב טוב. בקולבוטין הערב מתעסק בנושא רגיש המעניין כל בית בישראל, מחירי הסלטים. צוות קולבוטין ערך מחקר השוואתי מדוקדק. ממנו עולה, כפי שאתם רואים בטבלה על המסך, כי סלטי העיר הם הסלטים היקרים ביותר, ואילו הסלטים הזולים ביותר הם סלטי החצר. צוות קולבוטין, ביחד עם הכתב פלטיאל שעלבי נחל, מדווח כיצד משלבים איכות ומחיר זול. צוות קולבוטין הגיע לכאן, למפעל סלטי החצר, הופתענו לגלות שמדובר במפעל של אדם אחד בלבד. יעקב, יעקב. שלום לך, מר יעקב. ז'אק.
מר יעקב, הרשה לי לברך אותך. התוכנית קולבוטין ערכה מחקר, השוותה מחירים וגילתה שהמפעל שלך, סלטי החצר, מוכר את הסלטים הזולים ביותר. כיצד אתה משלב איכות גבוהה עם מחיר נמוך? הסוד שלנו, המקצועי, הוא מרכיבים מיוחדים, כן. של אבטיח, כן. קצת סלט חצילים. איזה סלט אתה עובד כרגע? סלט השף, כן. וערבוב וטיבול מיוחדים במינם. זהו סלט השף הידוע. בהחלט, בהחלט. כל סלט, כן. של סלטי החצר, כן. עובר סטריליזציה מיוחדת, כן. איכות, ניקיון ובריאות. בבקשה. זה הסיסמה שלנו. כן. יש לנו פה משטח סטריליזציה מיוחד, כן. מפרנס, כן. ועכשיו אני הורג את החיידקים, המנוולים. עכשיו אפשר לעשות לכתב מטלוויזיה פיטה. או, תודה רבה, באמת. תודה רבה. בבקשה, סלטי החצר לבדיו של טלוויזיה. טעים, אה? שמע, סלטי החצר. בהחלט. כל אחד אומר. סלטי החצר, ברבנורה 6, מגדל מוזס. טעים, קח קצת לחבר'ה בטלוויזיה. תודה, תודה רבה. קח חצי מנה, יש לנו סלטי שף. זה לחבר'ה, שיהנו כאן. אין בעיה. אין שום בעיה. אנחנו עושים על הסלטים שלך, אמיתים. בהחלט, בהחלט. תודה רבה. כן. ניתן לעשות זאת, ניתן לשלב איכות עם מחיר השווה לכל נפש, ואתם הצרכנים עמדו על כך. לפני סיום תוכניתנו הערב, צוות קולבוטין מבקש להשתתף בצערה הכבד של משפחת שעלבי נחל עם מותו של הכתב פלטיאל שעות אחדות לאחר שסיים להכין כתבה זאת מסיבות שטרם הובהרו. עד כאן תוכניתנו, ערב טוב. ...575-2121. הלו, מכתב וידאו? בהחלט, זה מספר הטלפון שאתם מחייגים כשיש לכם מכתב וידאו בשבילנו, והיום עודד מן הקריות שואל אותנו שאלה. אבי, ארז, רציתי להבין מי מצלם אתכם. טוב, עודד, זה קצת סבוך מבחינה טכנית, אבל נשתדל להסביר לך. אנחנו הפקה ענייה, ולכן, בזמן שאני מדבר, אברי מצלם אותי. ככה זה. ובזמן שאני מדבר, ארז מצלם אותי. אה, ארז. ככה זה. ובזמן ששנינו מדברים, אברי מצלם אותי. אברי מצלם. פעם שאתה היום מצלם. איך אני יכול לצלם אם אני פה, אם שנינו מדברים? רגע, מי מצלם אותנו? אף אחד. אז איך רואים? לא רואים. לא רואים. שוב לא רואים. זה כל כך צפוי הקטע הזה, אתה יודע? כן. טוב, תודה רבה לך, ארז. תודה רבה לך, אברי. וזה העולם, הערב.